שלום לכם, תודה שהצטרפתם אליי. אנחנו ממשיכים לפתור מבחן מפמ"ר 2012, זו שאלה ראשונה בגיאומטריה. לפניכם משולש ABC, A, B, C, שימו לב לצבע, הירקרק. אני כאן, הנקודה E נמצאת על המשך AC, והנקודה F נמצאת על המשך BC. נתון, זה מאוד חשוב. מה נתון? A. הזווית A שווה ל-70 מעלות, הזווית B שווה ל-60 מעלות, זה גם מצוין כאן על גבי הסרטוט. שואלים אותנו מה הגודל של הזווית אלפא, הזווית הזאת. אתם רואים? הזווית אלפא, זו. אז טוב, אנחנו נפתור את זה בצורה כזאת. במשולש ABC, מה אנחנו יודעים? הזווית A, אמרו לנו שהיא שווה ל-70 מעלות, נכון? הזווית B שווה ל-60 מעלות, ונקרא לזווית הזאת C1. ואנחנו גם יודעים, אלה נתונים, נתון. אלה. כן, אלה הנתונים שלנו. עכשיו, אנחנו יודעים שהזווית A ועוד הזווית B ועוד הזווית C1 הן שוות ל-180 מעלות. למה? סכום זוויות במשולש, במקרה שלנו זה ABC, שווה ל-180 מעלות. נכון? זאת הטענה, אנחנו יכולים לכתוב פה טענה, וזה הנימוק. ומה עוד אנחנו יודעים? אז עכשיו נציב את A. בואו ניקח צבע, זאת הזווית A. כן, אמרו לי ש-A שווה ל-70 מעלות, אז אני אכתוב פה 70 מעלות. ועוד הזווית B, והזווית B שווה ל-60 מעלות. אז במקום הזווית B אני אכתוב 60 מעלות. ואני אחזור לצבע שלי, ועוד C1 שווה ל-180 מעלות. אז בואו, 70 ועוד 60 כמה זה? יפה, 130 מעלות. אז כתוב לי ככה, 130 מעלות ועוד C1 שווה ל-180 מעלות. אם אני עכשיו אפחית משני אגפי המשוואה 130 מעלות, אז כאן זה יהיה פחות 130 מעלות, וגם כאן זה יהיה פחות 130 מעלות, ואז אני אקבל שהזווית, פה יש לי זווית, וגם פה יש לי זווית. הזווית C1 שווה ל-180 פחות 130 זה 50 מעלות. זאת הזווית C1. אז אני יודעת שהזווית הזאת היא 50 מעלות, אני יכולה כבר לרשום אותה כאן. אבל מה עוד אני יודעת? אני יודעת שהזווית C1, זווית C1, שווה לאלפא. למה? זה הטענה, נכון? והנימוק יהיה זוויות צמודות שוות. סליחה, קודקודיות, זה לא צמודות. אלה קודקודיות. זוויות קודקודיות שוות. אז יש לנו כאן טענה ויש לנו פה הנימוק. אבל אני כבר מצאתי את הזווית C1, נכון? אני יודעת שזה 50, מכאן שגם אלפא תהיה 50 מעלות. ובעצם, מה שאלו אותי? למה שווה אלפא, נכון? אז אני כבר אכתוב. בתשובה, אלפא שווה ל-50 מעלות. הנה, זאת התשובה שלנו. אלפא שווה ל-50 מעלות. יפה. אז באיזה משפטים השתמשנו פה?
השתמשנו בסכום זוויות במשולש שווה 180, ובזוויות קודקודיות שהן שוות. נכון? יפה. אז אנחנו סיימנו פה את השיעור. אני מזמינה אתכם להיכנס לשיעורים נוספים, לסרטונים נוספים, ולהתראות בשיעור הבא.